כל מחיים, וכשציר צל החלמון עלו ערב טוב. רוחות מלחמה מסביב וגם רוחות הסתיו כבר פוקדות אותנו עם ערב. אבל אנחנו איתכם באולפן גלי הקיץ, באולפן הקיץ של גלי גבעה מספר 37. בעוד קצת יותר משבוע יעמיסו ילדינו את ילקותיהם על גבם וילכו ללמוד. ומחנן שפע נשמע על הסידורים בבית הספר החדש, אשר מעבר לכביש. נכיר משפחה צעירה נמצאת אצלנו כמה חודשים ונראה כתבה על רדיעת דבש במחברת. אלכס, השף שלנו, ילמד אותנו מתכון קל וטעים לארוחת ערב קיצית, ושוק היסטריק ידריך אותנו בעניין מעברי החצייה. חנן, ערב טוב לך. ערב טוב, ברוך. אתה עוסק במחנות לפתיחת בית הספר חדש בגחם. האם הכל מוכן כבר? לא, הכל מוכן, אפילו די רחוק מזה. אנחנו בהחלט נמצאים בעיצומן של ההכנות, ובעיצומה של ההקמה הגדולה של בית הספר. וכדי לסבר את האוזן אולי, בשלושה אתרים בשטח בית הספר, היום מתבצעות עבודות של בינוי ושיפוץ והסבה של מבנים, וילדינו יתחילו ללמוד את שנת הלימודים הקרובה בתוך אווירה של חדוות יצירה וחדוות בנייה, עם בנאים מסביב ועם מלט נשפח מסביב. בית ספר בהתהוות, מה שנקרא. בית ספר בהתהוות, וזה סמלי אולי, שבאמת אנחנו מתחילים משהו מההתחלה, שהוא נבנה ויהיה בעתיד, באיזשהו עתיד, גדול. בקשר להתחלה שאתה מתאר אותה, יש גם ניסיונות חינוכיים שלא היו אף פעם, לא בחוף הכרמל ולא בבית ספר מסגד, כמו למשל החינוך החברתי שבלה שנהר עומדת לרכז אותו. מה זה בדיוק? אנחנו מתחילת כשחשבנו, התחלנו להשקיע מחשבה ברעיון של בית הספר, אני מתכוון פה לצוות ההקמה שעשה את הצעדים הראשונים, היה ברור לנו שחייבת לקום מערכת חיה ונושמת של פעילות ליד הפעילות בכיתות. ואת המערכת הזו הולכת להקים, כמובן בעזרת רבים וטובים, בלה שנער, אם משתמש בכותרת, שאני חושב שבלה די אוהבת אותה, הכותרת היא חברת ילדים אוטונומית. כלומר, הכוונה היא, במקביל לפעילות הבית ספרית השגרתית, ליצור מערכת פעילה של הילדים, שהילדים מנהלים אותה, הילדים מכתיבים את תנאיה, את קצב התקדמותה, את תכניה. ואם נשתמש אולי בדוגמה, הדוגמה הקרובה ביותר גם מבחינה כרונולוגית, ביום רביעי הקרוב, בשבוע הבא, יתכנסו כל ילדי כיתה ט' של בית הספר, כלומר השכבה המובילה, וינסו כצעד ראשון להתוות את תקנון בית הספר כפי שהוא נראה להם. כלומר, הם הילדים ללא שום אילוצים או הכתבות שלנו, של המבוגרים, ישבו יום שלם ביחד, במליאה, בקבוצות דיון, וידונו איך הם היו רוצים לראות את בית הספר הזה, איך הוא מתנהג, איזה נורמות תהיינה בו. לכם המורים זה כבר ברור? לא, בכלל לא. ואתם תהיו שותפים ליום הזה, גם באותה מידה כמו הילדים, בהכנה של היום הזה? תשתתפו בקבוצות, תשתתפו בדיונים? לאו דווקא, הילדים יעבדו בצורה נפרדת עם עצמם, אבל פה אולי אפשר להוסיף שכל השבוע הבא, שהוא השבוע האחרון שלפני תחילת הלימודים,
יהיה מוקדש לסדנה של כל מורי ועובדי בית הספר, כאשר יום אחד בסדנה הזו, שוב בהנחיית בלה, יהיה מוקדש ליצירת תקנון בית הספר, כפי שהמורים רואים אותו. והכוונה היא בשלב שני לקחת את התקנון, או את טיוטת התקנון שיציעו הילדים, את התקנון המקביל שיעבדו המורים, וליצור, וכאן אנחנו נעזר גם בילדים והוריהם, כלומר הכוונה היא ששני התקנונים האלו יגיעו לעיון ולבדיקה של כל ילד במסגרת משפחתו עם הוריו. אוהו, זה נשמע מעניין. כן, זהו התהליך שחשבנו לבצע אותו. במשך כמה זמן זה התבצע התהליך הזה? לא כדאי לדבר על זמן, כי אנחנו גם לא מגבילים את התהליך הזה בסך הכל, אנחנו נותנים לו הרבה זמן, מתוך הנחה שזה צריך להיות תקנון שינחה את בית הספר גם לשנים הבאות. ולכן אנחנו נותנים לזה הרבה זמן ולא ממהרים, אבל הכוונה היא באמת לקבל פידבק גם מציבור ההורים הגדול, על שני התקנונים של הילדים ושל המורים, ואז בשלב שלישי ליצור מעין סינתזה של שני התקנונים עם הפידבק שנקבל מההורים, וזה יהווה את הבסיס התשתית. לתקנון בית הספר. כן. בקשר למורים, אני מבינה שזה אוסף של מורים שנבחר מתנועות שונות, מכיוונים שונים, חלקם שכירים. יש לכם איזושהי, עשיתם איזושהי עבודה משותפת של היכרות, של גיבוש, של ידיעת, זיהוי אחד לשני, לא רק בפרצוף, אלא גם בעמדות, בגישות החינוכיות? עד היום נערך למעשה יום אחד של גיבוש והיכרות של צוות העובדים והמורים. היו הרבה מאוד, התבצעה הרבה מאוד עבודה של צוותי המורים המקצועיים, אבל עבודה משותפת של כלל עובדי בית הספר ומוריו, עד היום, חוץ מיום בודד, לא הייתה, ולכן אנחנו מייחסים הרבה מאוד חשיבות לשבוע הבא, שבו נעבוד שבוע שלם, שישה ימים, יחדיו. איפה זה יקרה? זה יהיה בשטח בית הספר. לא במקום מנותק. לא. חלק מהדיונים אמורים להתבצע בבית שרת, פשוט בגלל, על מנת ליהנות מתנאים, תנאים נוחים של מיזוג ושל ישיבה נוחה. מי מנחה את הדיונים? חלק מהדיונים מונחים על ידי צוותי בית הספר, לדוגמה, תהיה הפעלה לדוגמה של צוות מורי האומנות של בית הספר. כלומר, הם ייקחו את צוות המורים, יתייחסו אליהם כאל תלמידים בכיתה, ויבצעו איזושהי הפעלה שקשורה בתחום האומנות. עכשיו, שאלה שהכי מטרידה את ההורים, זה כמובן המנהרה. מה אתה יכול לספר לנו, מה התחדש בעניין הזה? מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. כן. יש טיפול אינטנסיבי מאוד של המועצה בנושא הזה במעץ, מחלקת העבודות הציבוריות. הבעיה היא שבמעץ הדברים נעצרים, לפחות נכון להיום נעצרו. לא נעצרו לגמרי, יש אדם שמופקד על התיק הזה ואמור לקדם אותו. בעצם למה שמחכים היום זה החלטה אישורים של מעץ לקריאת המנהרה הזו. האישורים האלה כנראה מטבע בירוקרטיות מסובכות בוששים לבוא. לוקחים זמן, אבל אנחנו יודעים שברגע שינתן האישור, מיד יוצא מכרז מטעם המועצה, וכלומר, אחרי שנעבור את המחסום הזה, הדברים יקרו הרבה יותר מהר. זאת אומרת, מה שאתה אומר לנו זה העניין בטיפול. שום התחייבות, שום זמן, שום דבר אחר. לצערי אני אומר את זה כבר חודשיים, ויותר מזה לא יכול להגיד כאן. טוב, אנחנו רק יכולים לקוות שמשהו יזוז. ובאשר לילדים עצמם, איך הם מקבלים את הירידה לגחם? רק שנייה, בילה, אני רוצה, כהמשך טבעי לנושא המנהרה, אני רוצה להגיד משפט או שניים על איך בכל זאת אנחנו נגיע אל בית הספר ונחזור ממנו. אנחנו השקענו ומשקיעים כל הזמן מחשבה בנושא הזה, שמאוד מאוד מטריד את כולנו. הפתרון עד לבניית המנהרה יהיה להגיע לבית הספר באמצעות אוטובוס. כמו שמגיעים ילדי הקיבוצים המרוחקים, כך בדיוק יגיעו גם ילדי גבעת חיים לא בחוץ לבית הספר. לא באופניים ולא רגלית? לא באופניים ולא רגלי. יש איסור מוחלט על מעבר הכביש על ידי ילדים, באופניים או ברגל. הילדים יגיעו מדי בוקר בשעה 7:30 אל מגרש החניה של ליד הכביש פה, אל הבודקה שלנו,
יחכו לאוטובוס, אוטובוס שיפרוק תלמידים במשגב, יחזור להן הרק ויקח את, את כל החבר'ה שלנו, 54 במספר, לבית הספר. אנחנו רואים במעבר הכביש קו מאוד מאוד אדום לגבי כולנו, וחשוב מאוד מאוד להדגיש את העניין הזה, כי לנו... כולל המורים. כולל עובדי בית הספר. Okay. ואני רוצה להדגיש פה עוד משהו שנראה לנו מאוד מאוד עקרוני, וזה ההידברות, ההסברה והשכנוע שבין כל הורים לילדם או לילדתם. נראה לנו שעל העניין הזה של ההסברה והשכנוע במשפחה, הדבר יקום או ייפול. ואם זה יתבצע בצורה נכונה וטובה, בקרב, בכל הבתים, בכל המשפחות, נראה לנו שלא תהיה לנו בעיות מיוחדות. אם זה ברור שכמו בכל דבר, גם פה אנחנו נערכים למקרים חריגים, ואנחנו מתכוונים לבצע איזושהי השגחה בנושא מעבר הכביש, אם לא תהיה ברירה אלא לעבור אותו שלא בהסעה, אבל חשוב לדעת שההגעה לבית הספר והחזרה ממנו אך ורק על גלגלים באוטובוס. חנן, מי מבין חברינו יעבוד בבית הספר הזה? טוב, עד היום אני חושב שאנחנו חמישה מופלאים. אז זה ככה, כמו שהזכרנו כבר את בלה, שהיא אחראית על, על הפעילות החברתית של בית הספר. סוזן לבון תלמד אנגלית 3 ימים בשבוע. אורית אביטל תהיה אחראית על המרכז המסייע, על המרכז הלימוד המסייע בבית הספר. עוזי נבון יחנך את אחת מכיתות ט', ילמד גיאוגרפיה ויהיה אחראי על הפעלת החוגים בבית הספר. אני אחנך את אחת מכיתות ח' ויהיה עסוק בניהול האדמיניסטרטיבי של בית הספר. ושאלה אחרונה באשר לילדים, איך הם מבטאים את ה... את המעבר לשם, בשמחה, בציפיות, בחששות. ההתרשמות היא שהילדים היו מוכנים לוותר על המהלך הזה. הם מאוד חוששים ממנו, זה שינוי גדול מאוד. ומטבע הדברים, אם אנחנו מבוגרים חוששים מהשינוי הזה, אז ודאי שזה עבר גם לילדים. אבל אני בחור אופטימי מטבעי, ואני מאמין גדול מאוד בהתחלה של המהלך הזה. ואני, שוב, אני מדבר כאן רק מתוך מהירורי הלב שלי, אבל אני מאוד מקווה שלאחר התחלה, אולי קצת קשה, הדברים ייכנסו למסלול, הילדים יתרגלו לאווירה החדשה, לפרצופים החדשים, ועד אני באמת רוצה להאמין ולקוות שההמשך יהיה הרבה יותר טוב, ושבאמת תהיה הרגשה של... התחלה חדשה של משהו גדול וגדל, ואיך אני אומר להרבה אנשים שסובבים אותי, צריך לראות אל מעבר לאופק, ואני מקווה שהאופק הוא באמת יהיה אופק מאוד ורוד. אנחנו מקווים יחד איתך, ושיהיה לכם בהצלחה ושנת לימודים פוריה. תודה רבה. ועכשיו נמצא איתנו כאן השף אלכס קראוס, שהכין למעננו מטעם קיצי קל להכנה. אנחנו נעבור עם המצלמה אליו, ואלכס, מה עשית? מה הכנת לנו? אני לא הבנתי, אני אכין. מה תכין לנו? אני אכין מאכל שנקרא ג'לי טרייפל. תגיד עוד פעם מה אתה מכין לנו. אני אכין מאכל שנקרא ג'לי טרייפל, והוא בעצם מפירות העונה, לערב מצוין. לא תמיד צריכים לאכול, הרבה חושבים שבערב זה הזמן לברבקיו ולכל הבשרים, אבל זה דווקא יותר מתאים לצהריים. בערב טוב לשים כמה דברים קלים בבטן, ויש לנו פירות מאוד טובים עכשיו בעונה הזאת בקיץ. אני רואה שיש שם סברס, ענבים, בננות, אגסים, אפרסקים, תאנים, אבטיח, כן, ומלון. הכל, לא. אפשר בעצם כל פרי שרוצים, לא חייבים את כולם לשים, כל פרי אפשר לשים, ואם אין, אפשר אפילו לפתוח קופסה של קומפות פירות ולעשות מן, לעשות כמו במלון שעושים. עכשיו, אלכס, בקיצור, לפני שאנחנו מעבירים את המצלמה לנושא הבא, מה אתה מתכוון לעשות?
בקיצור, מה הפעולות שאתה מתכוון לעשות? הכוסות שאנחנו משתמשים, זה יכול להיות כוס כזאת, או כוס כזאת, או כוס כזאת אפילו. כן. כל כוס שרוצים, רק שתהיה גבוהה, וככל שיותר גבוהה, יותר מרשים, יותר מרשים האמנה. ההגשה. כן. עכשיו, מה שאנחנו נעשה, בחלק התחתון אמור להיות ג'לי. ג'לי רגיל מ... כן, תראה אותו למצלמה. מג'לי כן. בזק, עושים כזה אינסטנט. ועל זה תמיד, או הרבה פעמים קורה, מיוחד אצלי, שלא מצליחה לי ההוגה. כן, אתה מוריד אותה. ואני, אם פה יש לנו ההוגה שלא כל כך הצליחה. כן, זה ואפשר תור. ואפשר להשתמש במצוין בתור שכבה תחתית לסלט פירות שייכנס מעל. כן. הוא יספוג טוב את זה וזה יהיה מאוד טעים. ואם אין, אז אפשר פירורי הוגיות. זאת אומרת, ההוגה, אחרי זה ג'לי, אחר כך מה? אחר כך פירות. כמה שיותר יפים ועם משהו אדום וכל הצבעים. כן. ושעל זה אנחנו נכין סירופ. ש... ממה? תראי למצלמה עם מה אתה מכין. הסירופ אני עושה פשוט מלימון עם מים, עם קצת ליקר, בדרך כלל קירסו אם יש, אם אין יכול להיות גם מנדרינות או משהו כזה, וקצת רום. כן. נותן ו... מה, יש שם הקצפת ועוד משהו. זה אחר כך. זה אחר כך, אחרי שגמרנו את ה... למלא בפירות. למלא בפירות עם הסירופ. אנחנו מכסים בדרך כלל ברוטב וניל, אבל היות ואין לנו רוטב וניל זה קשה לעשות. זה לוקח זמן, אנחנו משתדלים לעשות הכל מהר. יש לנו אינסטנט פודינג, נמצא בצורה הזאת. הנה. זה כבר מוכן, כן? כמובן שהכנו את זה מהקופסה שקנינו בהספקה. ומה שנשאר לנו לקישוט, זאת הקצפת שאנחנו נשים בפנים, ונעשה עוד קישוט קטן על זה. וזה בינתיים, אלכס, אנחנו נחזור אליך אחרי שתסיים וגם נטעם. והפעם אנחנו עוברים לדמות מאוד מיוחדת בנופים שלנו, למוישה לדייג. זה שנים רבות, הרחק מהם רואה, מטפל מוישה לדייג בכברת. פעם בשנה בקיץ הוא רודה את המתוק המתוק הזה, ונראה כתבה על רדיעת הדבש. את הכתבה הזו ערכו וצילמו צעירי הצוות שלנו. נצפה בסרט. למה לקחנו דווקא את היום הזה בתור היום שהכנו בו את הדבש? למה אי אפשר להכין לכל אורך השנה את הדבש? את הדבש רודים רק לפי העונות, וזה תלוי בפריחה. יש קברנים שגם נודדים מפריחה אחת לפריחה שנייה, ויכולים לרדות שלוש פעמים בשנה. אני עם הכברות שלנו, אני לא נודד, זה מספר קטן של כברות, ולנו יש רק רדיעה אחת גדולה מפרחי הדרים, שבערך 25 קילו לכברת. וחודשיים אחרי זה בערך, יש לנו פריחת, גמר פריחת קיץ. זה קוצים, טלטנים וכל מיני צמחי קיץ. וככה שאחר כך בערך בעונה הזאת, בהתחלת יוני, רודים את הרדיעה השנייה, שהיא קטנה מאוד. בערך 5 קילו לכברת, 8 קילו לכברת, זה תלוי בשנה, עם יותר גשמים, יש פריחה יותר עשירה. אנחנו מורידים את החתימות שהדבורים חתמו, וכדי שהדבש יצא במכונה. הם שומרים על הדבש לחורף שלא יתקלקל, כי הדבש סופג לחות מהאוויר, עלול גם לקבל ריקבון ולהיחמץ. ואני שם פה במכונה הכבדות, איפה שכבד,
לא, אין, אני שם מה שכבד, שם מה שיותר קר. מה אתה עושה עם המכונה ההיא? אני מסובב פה את המסגרות. זאת מכונת הרדיה. על ידי הסיבובים, הדבש נשפח לקצוות, לדרוכת של המכונה. אחרי זה אנחנו ממלאים את הדבש בדליים, שופכים דרך רשת מסננת לתוך החביב, והדבש נשאר בחביב לפחות שבועיים בשביל שיתנקה, הקצף והדונק עולה, ואז אפשר למלא את הדבש ולשלוח למלבן. נמצאת איתנו כאן משפחה שהיא עולה חדשה מארגנטינה שהגיעה אלינו מקיבוץ אלומות, דני ודבי בוניטוב, ובנם הקטן אדיר. ערב טוב לכם. ערב טוב. איך הגעתם לקיבוץ? בכלל, איך הגעתם לקיבוץ? לקיבוץ? אנחנו היינו בארגנטינה בתנועת נוער, חלוץ למרחב, שהמטרה שלה זה להגיע עם אנשים שלה לקיבוץ. וזהו, אחרי כמה שנים הגענו לאלומות. לפני כמה שנים עליתם לארץ? אני לפני 4 שנים בערך עליתי לארץ. ועשית גם צבא בארץ? והייתי בנחל שנה. כן. וזהו. טוב, ומה אתם עובדים כאן בארץ? כאן בקיבוץ שלנו? אני ברפת. כן, ודבי, איפה את עובדת? אני עובדת בנוי. בנוי, מרוצים? כן. מאוד. וחוץ מהעבודה, הספקתם להשתלב גם בדברים נוספים פה? השתתפנו בחג השבועות. את רקדת בחג השבועות? כן. ואחרי זה אני התחלתי קורס מקרמיקה, את החוג. כן. הספקתי לעשות חודשיים שם. וזהו, לאט לאט. מה הייתם רוצים לעשות חוץ מעבודה וחוגים ודברים כאלה? מה הייתם רוצים לעשות בקיבוץ? לא יודע, האמת שאני אחרי עבודה אני עסוק בבית עם הגרפיקה שלי. את עוסק בגרפיקה? כן, עם הילד הרבה זמן, וזהו, בינתיים... עוד אין רצונות מיוחדים. טוב, אז יש לך משפחה קולטת? מאמצת? כן. אלה ודוד פרידמן. שגם הם נקלטים, כבר נקלטים עם ותק של שנה. כן, נקלטים ותיקים. כן, מאותה תפוצה. ואתם מרוצים? מאוד מרוצים, כן. טוב, אז שתהיה לכם קליטה נעימה, ותודה לכם, ולהתראות. טוב, תודה רבה. ואנחנו נעבור לנושא שהתחלנו בו, והוא עסקי חציית כביש. והפעם לא חציית הכביש של גבעת חיים מאוחד איחון, אלא משהו יותר מקצועי ויותר רציני, שיסביר לנו שוקי סטריק. שוקי, בבקשה. קח לך את המיקרופון, ואנחנו נתחיל. מה זה בכלל מעבר חצייה? מעבר חצייה, לפי ההגדרה של החוק, הוא חלק מהכביש, כמו שאנחנו רואים על הלוח, שמיועד לחצייה על ידי הולכי רגל. בעצם ההגדרה של מעבר חצייה, אנחנו כבר יודעים שמעבר חצייה משמש גם לכלי רכב וגם להולכי רגל שחוצים את הכביש מצד אחד לצד שני. המפגש הזה בין שני הצורות של נסיעה והליכה יכולה בדרך כלל לגרום להרבה מאוד בעיות. עכשיו, אז מה קובע החוק לגבי התנהגות של כלי רכב במעבר חצייה? אם כן, החוק קובע פשוט מאוד שכל כלי רכב שמתקרב למעבר חצייה חייב להאט את המהירות שלו ולתת זכות קדימה להולכי רגל שרוצים לחצות מהמדרכה האחת למדרכה השנייה. זאת אומרת, לא רק לתת להם לחצות,
אלא לתת להם לחצות בביטחה. הכוונה היא עד שיעברו לצד השני, מכיוון שהולכי רגל יכולים לעשות לנו הרבה מאוד דברים בלתי צפויים שאנחנו בכלל לא נחכה להם. ילדים יכולים להתחיל את המעבר ובאמצע להתחרט ולחזור חזרה. אם אנחנו לא נהיה מוכנים, כאן תהיה תאונה. כאשר כלי רכב רוצה להחנות רכב לפני, כאשר נהג רוצה להחנות כלי רכב לפני מעבר חצייה, אני בכוונה שמתי את זה בצורה שאסור, חייב להיות מרחק בין כלי הרכב למעבר חצייה לא פחות מ-12 מטר, מכיוון שאם כלי רכב יחנה בצורה כזאת ורכב אחר רוצה לעבור אותו, כמובן שהוא לא יכול לראות את הילד או את הולך הרגל שעובר מצד אחד. מישהו מקיים בכלל את המרחק הזה של 12 מטר מיצירה ממעבר חצייה? בוודאי. אתה אומר את זה בבטחה? אני אומר את זה בבטחה, כן, מכיוון שאחרת זה עולה ביוקר. אני כבר לא מכירה את העצירה ממש על הגבול של מעבר החצייה. את יכולה לראות את הגבול בצורה כזאת. אחרי מעבר חצייה אין בעיה, אפילו סנטימטר אחד. אבל לפני המעבר החצייה חייב להיות 12 מטר רווח, מרחק בין הרכב החונה לבין מעבר החצייה עצמו. עכשיו, מעבר החצייה... איפה הוא ממוקם בדרך כלל, לפי החוק? בדיוק כמו שאנחנו רואים אותו פה, לפני צומת. היתרון של המיקום... זה לא כל כך משנה. לא קבוע? זה לא קבוע. המיקום שהוא לפני צומת נותן שתי אפשרויות טובות לנהג. קודם כל, כל נהג שמתקרב לצומת בדרך כלל חייב להעיד את המהירות נסיעה שלו, וכבר נותן אפשרות במקרה זה להולך רגל לחצות בביטחון את המעבר חצייה. דבר שני שלא כולם מודעים לו, מעבר חצייה כאשר הוא ממוקם לפני צומת, בדרך כלל הצמתים הם מוארים. ואז נהג יכול להבחין בהולך רגל שנמצא על מעבר חצייה, והכוונה היא באופן מיוחד בשעות החשיכה בלילה שלא רואים ולא מבחינים בהולך רגל. קיימת בעיה שהולך רגל מבחין בנהג הרבה לפני שהנהג מבחין בהולך הרגל, והולך הרגל בכלל לא מבין מדוע הוא צריך להיזהר, מכיוון שהוא אומר הרי אני רואה אותו, הוא רואה גם אותי, ולא כך הוא הדבר. ולכן אנחנו הנהגים שבאים לעלות עכשיו על הכביש, ואנחנו יודעים שאיזה 800 אלף תלמידים בשבוע הבא יתחילו להתרוצץ לנו על הכביש, חלה עלינו חובת זהירות כפולה ומכופלת, מכיוון שבין במפגש של כלי רכב, אם הולך רגל, תמיד הולך הרגל, הוא זה הנפגע. ולכן האחריות היא כמובן עלינו. אז באמת, אתה ככה שמת דגש יותר גדול על נהגים. מה, אולי אתם כמה הצעות להולך הרגל? אני במיוחד התמקדתי על הנהגים, מכיוון שהנהג הוא זה שגורם לתאונה. הולך רגל שיפגע ברכב, לא יקרה לרכב שום דבר. אבל נכון הוא שכל מי שמשתמש בדרך, וזה כולל את הולכי הרגל, חייבים להשתמש בדרך בצורה שלא תסכן עצמם, זאת אומרת בזהירות. אדם לא יכול לקפוץ למעבר חסייה ולעשות רולטה בכביש, מה שאנחנו שמענו בשנה האחרונה, שזה ממש מדהיג. ונהג חייב להיות מוכן לזה. אז אם נהג באמת מוכן לזה ורואה ילדים בקרבת כביש, אפילו לא ליד מעבר חסייה, אם הוא מספיק ערני לצפות דברים כאלה, אז הוא יכול למנוע תאונה. אבל קורה לפעמים שאו נהג רדום במזג אוויר החם הזה, אחרי שעות עבודה ממושכות וכו', לא כל כך ערני, ואיזה ילד עושה לו איזשהו תרגיל כזה, והתרגיל הזה נגרם, אנחנו כבר ראינו איך תרגילים כאלה נגמרים. ובכל זאת, הולך רגל שרוצה לחצות את הכביש, קודם כל, אם יש מעבר חצייה, לחצות אך ורק במעבר חצייה. לפני החצייה של מעבר החצייה, להסתכל היטב, אלה דברים נדושים, כולנו כבר שמענו אתם, להסתכל שמאלה, ימינה, ואחר כך עוד שמאלה. זה כל כך נדוש, אבל זה כל כך נכון, מכיוון שהולך הרגל בסך הכל צריך לשמור על חייו גם כן. הוא לא יכול להשאיר, הוא לא יכול להשאיר את השמירה על החיים שלו דווקא לנהג. חייב קודם כל להשגיח על עצמו. אחר כך הנהג צריך לעשות את שלו גם כן, אבל הוא לא יכול להתפרץ לכביש, הוא לא יכול לעבור
ולהגיד, הוא רואה אותי, הוא יעצור, לי יש עכשיו זכות קדימה. אין דבר כזה זכות קדימה. זכות קדימה ניתנת, זכות קדימה לא נלקחת בכוח. ואי אפשר לממש את הזכות קדימה הזאת בכוח. זה בקווים כלליים, מעבר חצייה, אנחנו יכולים לשחק עם זה עד סוף הערב, אבל אני רואה שאת ממהרת לאכול. אתה רואה, אני מסתכלת כל הזמן עם עין אחת על על מה שמכין לנו אלכס, אז קודם כל תודה לך, ואני מזמינה אותך גם כן להתכבד ממטעמיו של אלכס. תודה, תודה. ואתם הצופים יכולים לראות שאלכס כבר כמעט מסיים את איך קראת לזה? איך קראת? ג'לי טרייפל. את הג'לי טרייפל שלו, ואני מזמינה את כל הצוות לבוא. ולפני זה יש לנו עוד סרט. סרט מהחוג מחול של שלווה, אנחנו נצפה בסרט, ואז באמת אלכס יסיים, ואנחנו באמת נטעם. בבקשה, נראה את הסרט. ממש ברגע זה סיים אלכס את המטעם שלו, ואנחנו חוזרים אליו. אלכס, מה עשית שלא סיפרת לנו? מה הוספת? לא סיפרתי, הוספתי שוקולד קישוט על הקצפת. אפשר לטעום? ודאי, מה? כן, מה עוד? ודאי, מה עוד עשית? קצת מלא בזהירות. וואה, זה נראה טעים. הכנסתי סירופ,
שאת הסירופ אני קצת אגדיר יותר במדויק איך אני מכניס. בסך הכל אני שם קופסה אחת, די דומה למיץ, קופסה אחת של מיץ לימון, של רכז לימון, של גד שלנו. כן. ועושה אותה קצת יותר מתוק, במקום ליטר וחצי שם ליטר אחד של מים. מוסיף עוד קצת סוכר, שיהיה עוד יותר מתוק, זה הרי לא משקה, זה צריך להיות סירופ. ולזה אני מוסיף את הליקר מנדרינות, או ליקר קירסו, זה. ואני מוסיף גם רום. וכמובן לקישוט אפשר או שוקולד מגורד או שוקולד לבטלנים. כזה שקונים. יחיעם, אתה גם שותף להכנות האלה? כן. כן, מה, במה אתה עוזר? אני בבית אני עוזר לו להכין עוגות. כן? ועכשיו רק באתי להצטלם. באת להצטלם, יופי. אז גם סחב את הכל. וגם סחב, זה אני ראיתי. טוב, אז נתראה מחר בשידור החוזר בשעה 5:30, ושיהיה לכם טעים. אתם, אנשי הצוות, אתם מוזמנים. כל מחקר